ערב טוב, יום שלישי, 21:00. אני מרגישה ככה, כמו תמיד, עם לב כואב. אני בדיוק סיפרתי פה לחברות, כשהתכוננו למפגש, שאני ממש מרגישה את הכאב בלב, ואני מתפללת ומחזיקה אצבעות, שנראה את החטופים, ונראה את החיילים שלנו, ונראה את המדינה שלנו מנסה לחזור לאיזושהי שפיות. ואני ממש מאחלת לנו שרק בשורות טובות, באמת. אבל אנחנו כמו תמיד ממשיכים בשגרה שלנו. אני מאמינה שזאת המחויבות שלנו וזאת האחריות שלנו כעמותה לבוא ולייצר את השגרה הזאת. זה משהו שאנחנו מאמינים שעוזר לאנשים עם הפרעת קשב. אנחנו מאמינים שהעוגן הזה, הקבוע, המפגש השבועי הזה הוא משהו משמעותי. ולכן אנחנו כאן, גם כשקשה לנו לעשות את זה, אנחנו נלחמים ועושים את זה כי זה חשוב, כי צריכים לקחת חלק. אז מי שלא מכיר אותי, שמי איריס שני, ואני מנכ"לית עמותת קווים מחשבות. נרשמו המון אנשים למפגש היום, ואני ממש ממש שמחה, כי זה מפגש שהוא חשוב, ולשמחתי אנחנו עושות אותו כבר 3, 4 שנים כבר ברציפות. זו מסורת. ואתם יודעים כמה אנחנו בעמותה אוהבים מסורות. מסורות גם כן נותנות לנו רוטינה, נותנות לנו את השגרה, נותנות לנו את הקביעות. ואנחנו יצרנו עם BrainPop שיתוף פעולה משמעותי גם בעובדה שיצרנו ביחד איתם, או עזרנו ליצור את השיעור של הפרעת קשב, עשינו את השידור שיפוצים שאנחנו יכולים. אני מקווה שיום אחד אנחנו גם נשדרג אותו לסרטון אחר נוסף, עוד ידע, אבל כמובן יש עוד הרבה הרבה תוכניות שאנחנו רוצים לעשות, ותמיד יש עוד ועוד ועוד. במסגרת השיתוף פעולה עם BrainPop, אנחנו במהלך חודש מאי, שהוא חודש המודעות להפרעת קשב, בעצם מאפשרים כניסה חינמית לכל מי שרוצה להשתמש בסרטון הזה, או ללמד את הילדים הפרטיים שלו, או ילדים בכיתה. כמובן שטל תסביר לכם בדיוק על איך בתי הספר הופכים להיות מנויים ב-BrainPop, אבל בעיקרון, גם אם הבית ספר שלכם לא מנוי, אז לטובת החודש הקרוב, מיד אנחנו נשים פה בצ'אט את הלינק שבו אתם תוכלו לקבל את הכניסה החופשית לחודש מאי. זה יום מרגש עבורי, כי מחר אנחנו בעצם מתחילים את חודש המודעות שלנו. שלל של פעילויות מחכות לכל כך הרבה אנשים, לכל כך הרבה תחומים, מהעובדה שמחר יהיה ערב על הבר עם אבי גרייניק ודוקטור ענבר הרטמן בתל אביב, ואתם מוזמנים להירשם ולהגיע. ביום חמישי בבוקר, ממש מוקדם בבוקר, אנחנו נהיה גם באזור הדרום, שם אנחנו נעביר סדנה בנושא של הפרעת קשב לאוכלוסייה הבדואית. ועוד ועוד ועוד, אתם מוזמנים לעקוב אחרי כל הפעילויות. אני רק אגיד שבגדול ב-22 במאי, יהיה אירוע הפנינג בדיזינגוף סנטר, מוזמנים לבוא משפחות עם ילדים, כן, פתוח, חינמי, ידע, תערוכה, פעילויות שאנחנו נעשה עם הילדים, עם המשפחות. וכמובן, בסוף החודש, ב-29 במאי, הוועידה השנתית להפרעת קשב מספר 12, אנחנו 12 שנים עושים את הוועידה. היא נעשית בזום, וכל מי שאומר לי, את משוגעת, מה פתאום, זה אנשים עם הפרעת קשב, מ-10 בבוקר עד 8 בערב, בזום. קודם כל הוכחנו שאפשר. דבר שני, אנחנו עושים את זה מאוד מונגש, מרתק. וגם, אתם יודעים, יש בזה איזושהי דווקא אפשרות להיות בבית, לבחור באיזה שעה אני נכנסת, מתי אני רוצה לקחת חלק, מתי לא. וכמובן, כל מי שנרשם מקבל לינק להקלטה. כך שהוא יכול במשך כל הזמן להמשיך ולהיכנס ולצפות בוועידה שלנו. הוועידה השנה תעסוק במה שקורה בישראל בשנת 2023-4, וקראנו לה ADHD-IL. תכף הדר שלנו, תודה הדר שאת נמצאת איתנו, מלגאית של העמותה, תעזור ותשים לכם את כל הצ'אטים, את כל הלינקים, את כל מה שצריך בצ'אט. כמו כן, לאורך כל המפגש, אני ממש מבקשת שתקבלו את המיקרופונים שלכם, כי זה מפריע, זה הנגשה לטובת אנשים עם הפרעת קשב שהם חלק מהמפגש היום. ואם מישהו לא רוצה, המפגש הזה מוקלט,
הוא יעלה ליוטיוב העמותה, ומי שלא רוצה שפניו יתנוססו ברחבי הרשת, מומלץ לכבות את המצלמות. אם יש שאלות, אנחנו לא נתפרץ ולא נשאל. טל מברין פוקטז תיתן לנו את הסקירה, אחר כ-20 דקות, חצי שעה, יהיה לנו זמן לשאלות ותשובות. מי שלא יכול להתאפק, שירשום או בצ'אט, או בפתק הזה בצד, ואנחנו ניקח את כל הפניות ונענה לכם. אז תודה, ואיזה כיף לנו שאתם ממשיכים לבוא ולהגיע ולהצטרף ולקחת חלק בפעילויות שלנו. טל יקרה, ערב טוב לך, מה שלומך? היי, ערב טוב, אני שמחה להיות פה, תודה איריס על הזכות באמת לקחת חלק בזה בשנים האחרונות, אנחנו מאוד שמחים על שיתוף הפעולה הזה, ובואו נתחיל. קדימה, תודה, הבמה שלך. טוב, שלום לכולם, שמי טל, אני בעצם מנהלת את תחום ההדרכה במחוז צפון אצלנו בבריינפופ. אני גם אימא לשני ילדים, ובעברי הייתי מורה ומחנכת. אז מה בעצם נעשה היום במפגש שלנו בהדרכה הזאת? היום בעצם אנחנו נראה איך ניתן להסביר לילדים באופן הכי מובן והכי מונגש מהי הפרעת קשב ופעלתנות יתר. אני אציג את האתר שלנו, אנחנו נעבור עליו ביחד, ואנחנו נתמקד בסרטון שלנו שמדבר על הפרעות קשב ופעלתנות יתר. ובנוסף נעבור על כל משאבי ההוראה שתומכים בעצם בסרטון הזה, ומערך השיעור שלנו שבעצם, כמו שאיריס דיברה עליו, נעשה כאן ביחד עם קווים ומחשבות. אז בואו נתחיל. לפני שאנחנו נצלול ככה לאתר, אני רוצה לספר לכם קצת רקע על בריינפופ, איך בעצם בריינפופ הוקם. בריינפופ הוקם בשנת 1999 בארצות הברית על ידי רופא מקסים שקוראים לו דוקטור אברהם קדר. דוקטור אברהם היה רופא ילדים, ומה שקרה בעצם זה שהיה לו מטופל שחלה באסטמה, והוא רצה להסביר לו בצורה הכי בהירה ומונגשת מה קורה לו בגוף בעצם שהוא חווה התקף. הוא ניסה לחפש את זה בכל אני מיני... חייבת לקטוע ולהגיד, לא לשכוח, הוא ישראלי, האמת הוא שהוא יליד ראשון לציון, אני שהוא ראשוני פה, וזה מרתק לראות מה אותו חור ישראלי הצליח לעשות בכל העולם. אז נכון מאוד, הוא ישראלי, ובעצם הוא רצה להנגיש את המידע הזה לילד שהוא טיפל בו, והוא לא מצא בשום מקום אחר, וככה נולד הסרטון הראשון שבעצם מדבר על אסתמה ומסביר מה קורה לי בתוך הגוף. ולאט לאט צמחו עוד נושאים ועוד ועוד סרטונים, ובעצם זה גם עשה עלייה והגיע לישראל, ולאט לאט היו יותר ויותר נושאים. באתר שלנו אנחנו נעבור בהדרכה על כל האתר כמו שאמרתי, וגם דרך הסרטון ומשאבי ההוראה, ואנחנו נראה איך להנגיש את הנושא הזה גם דרך המקום של הילד עצמו וגם דרך הסביבה שלו, אנשים שנמצאים סביבו, מורים, מחנכים, מטפלים, המשפחה שלו, אחים, הורים, וניתן את הכל מתוך נקודת המבט הזאת. ורציתי גם לדבר על שאר הנושאים שיש לנו באתר, יש לנו כ-1,000 סרטונים היום, הרבה מאוד מקצועות, אם זה כישורי חיים, אם זה מדעים, אמנות, שפה, מולדת, אנגלית, ועוד שתי נקודות חשובות לפני שאני צוללת לתוך האתר, זה שני דברים. דבר ראשון, הסרטונים שלנו הם סרטוני אנימציה. אנימציה, יש לה כוח להסביר משהו בצורה מאוד מאוד מוחשית. אם אני רוצה עכשיו לקפוץ לירח, אני יכולה לעשות את זה באמצעות האנימציה, ואם אני רוצה עכשיו להיכנס לתוך גוף האדם ולהסביר לו מה קורה לו ממש בתוך הגוף בזמן התקף אסטמה, אני יכולה להסביר את זה לילד. ומהמקום הזה, לילדים עם הפרעות קשב ופעלתנות יתר, הדבר הזה המוחשי הזה הוא מאוד מאוד חשוב. דבר נוסף, הסרטונים שלנו הם סרטונים, האתר כולו זה סרטוני אנימציה, הסרטונים שלנו הם סרטונים קצרים, הם מסבירים איזשהו משהו, איזושהי שאלה, איזושהי תופעה, בממוצע של 5 דקות, ילד שיש לו הפרעות קשב ופעלתנות יתר, ה5 דקות המתומצתות הללו, הן מעבירות לו את הנושא בצורה הכי בהירה והכי מונגשת, דרך האנימציה, דרך דוגמאות ודרך הסברים, ב5 דקות, אז אם אנחנו מדברים על הפרעת קשב, זה מאוד נותן מענה לזמן הקצר הזה.
וגם הסרטונים שלנו בנויים בצורה מאוד מאוד אחידה, אתם תראו את זה כשאני אכנס לאתר, יש לנו מבנה אחיד, זאת אומרת, יש לנו את הדמויות הראשיות שלנו, תום ומובי, ועוד דמויות נוספות, גם את זה נראה בהמשך, ותום ומובי מקבלים מתחילת הסרטון מכתב עם שאלה, כל שאלה שמעניינת תלמיד או ילד, ולאחר מכן רוב הסרטון הוא התוכן, מענה על השאלה הזאת, בסוף יש איזושהי אינטראקציה בין הדמויות, למה אני מדגישה את זה? כי יש פה מבנה אחיד, ילד שיש לו הפרעות קשב וריכוז ופלטנות יתר, הוא צריך את הדבר הזה החזרתי, המבנה הזה שמאוד מאוד מוכר, שגם אם הוא ניגש לתוך איזשהו נושא חדש, אז זה לא מפחיד אותו, הוא יודע לקראת מה הוא הולך. יש את החזרתיות, יש את המבנה הזה שמוכר, ויש את הדמויות הללו שמופיעות בסרטונים שלנו, שגם הן מאוד מאוד מוכרות, והתלמיד, הילד, יוצר איתם איזשהו קשר כזה חברי, ידידותי, ובמובן הזה זה עוד משהו שגורם לו לא לפחד מנושא חדש שהוא נכנס אליו. אני גם רוצה לציין שאנחנו קיבלנו הרבה מאוד מכתבים מילדים עם הפרעות קשב וריכוז ופלטנות יתר, ובכלל הרבה מאוד ילדים כותבים לנו מכתבים, קיבלנו כמה וכמה מכתבים מילדים ששיתפו אותנו שהם השתמשו בסרטון הזה שתכף נראה כדי להסביר את מה שהם לא הצליחו להסביר בעצמם לילדים שנמצאים איתם בכיתה, וזה דברים שמאוד מאוד מרגשים אותנו. בנוסף, קיבלנו גם כל מיני מכתבי תודה על זה שילדים יכולים להתמצא באתר בצורה מאוד מאוד פשוטה, והידע יכול להיות מונגש להם בצורה כל כך פשוטה, ואז הם יכולים למצוא את זה לבדם וללמוד משהו שמעניין אותם. אז זה גם כן עוד נקודה שקשורה בעצם להפרעות קשב וריכוז, השיטוט הזה באופן עצמאי, בצורה מאוד קלה ופשוטה. אז אני נכנסת איתכם עכשיו לאתר. האתר נראה כך, בכל מנוע חיפוש שאני אכתוב ברנפופ, ברנפופ ישראל כמובן, אמרנו זה הוקם בארצות הברית, אז זה בינלאומי. כך נראה אתר מלמעלה עד למטה, עם אנימציה מאוד מאוד פשוטה, היא לא יוצרת עומס קוגניטיבי, מאוד מאוד נעים ונעים לעין. האתר שלנו יש לו שימוש בתוך בתי ספר, אנחנו נמצאים בתוך משרד החינוך, בית ספר שיש לו מנוי, יש לו אפשרות של הזדהות דרך משרד החינוך, אני יודעת שיש פה גם הורים, אז מורה שנכנס דרך הזדהות משרד החינוך, הוא נכנס פה, מזדהה עם השם משתמש והסיסמה שלו, תלמיד, אם אני הורה של תלמיד שלבית הספר יש גישה, הוא יכול להיכנס גם דרך פה הזדהות משרד החינוך, יש סיסמה לכל תלמיד שבתחילת שנה מקבלת כל מחנכת של כיתה, מרכזת התקשוב, אז גם נכנסים דרך פה, אני כרגע נכנסת דרך כניסה שלי, שם ההדגמה, ואנחנו בתוך האתר. דברים מאוד מאוד פשוטים, ככה שתדעו. טל, אני אעצור אותך לרגע, כי כבר אני רואה בצ'אט שיש אנשים שניסו קודם להיכנס ולא הצליחו, אז אולי בכלל תעשי גם את איך נכנסים לאתר שלכם. אז זה בדיוק מה שהסברתי, אבל אני אחזור. אולי תודה. מנסים לי... אוקיי, אז כשאני נכנסת לאתר, כתבתי בריינפופ, יש לי אפשרות של הזדהות משרד החינוך, אם אני מורה ויש לבית הספר סיסמה, הוא בעצם בתחילת השנה רכש גישה לאתר שלנו ולתכנים, הוא נכנס לתוך הזדהות משרד החינוך, על האינשוף פה, מקיש את שם המשתמש והסיסמה, כפי שהוא צופה במשכורת שלו, או את תעודת הזהות אם הוא שכח ומקבל קוד לנייד. אם אני תלמיד, אני נכנסת גם כן כאן, אני הורה ואני רוצה שהילד שלי ייכנס, אני נכנסת גם כן כאן. בתחילת כל שנה, המחנכות של הכיתות מקבלות סיסמה לכל תלמיד, לא רק לאתר שלנו, לכל ספקי התוכן הדיגיטליים, ונכנסים דרך שם. אני כרגע נכנסת כאן דרך הכניסה שלי. הסרטון, התכנים של ה... בעצם מה שאני אכנס עכשיו, הסרטון שמדבר על הפרעות קשב וריכוז ופלטנות יתר, הוא יהיה פתוח החל ממחר, לכל אורך החודש, אז תוכלו להיכנס אליו, וגם איריס אפשר לשלוח את הסיסמה הזמנית למי שרוצה עכשיו להיכנס ממש בשבועיים הקרובים לכל התכנים באתר. אוקיי, אז מה שאני מציעה זה שאחר כך תשלחי לי את זה גם בוואטסאפ,
ואנחנו מחר נדאג להעלות סטורי בנושא הזה, גם בקבוצה של ה... גם בקהילת המורים והמורות של קווים ומחשבות, וגם בעמוד שלנו. אין בעיה, אין בעיה. גם את הכניסה לזה, ואני רוצה להקל עלייך, במקום להגיד הפרעת קשב, ריכוז, פלטנות, פשוט תגידי, הפרעת קשב. הפרעת קשב, אוקיי, אין בעיה, קיצרנו את זה. אז דברים בסיסיים על האתר, ראינו איך אנחנו נכנסים, נכנסנו. עכשיו, אני רוצה לחפש איזשהו חומר שמעניין אותי, אני רוצה לדבר על פרחים. כתבתי פה, יש לי אפשרות ראשונה במנוע חיפוש, כתבתי את המילה פרח, זה מצא לי דפי נושא שהם סביב המילה שחיפשתי, כשאני מדברת על דף נושא, זה דף שיש בתוכו את הסרטון, נראה ככה, בצידו יש את משאבי הלמידה, גם מעליו, אנחנו ניכנס בהדגמה של הסרטון שלנו הספציפי, לכן אני לא מתעכבת על זה. אז זה אפשרות ראשונה לחפש תוכן. אפשרות שנייה, זה פה דרך, יש לנו פה קטגוריות, בעצם מדע וטכנולוגיה, היסטוריה וחברה, שפה, כישורי חיים, תרבות יהודית ישראלית, אומנויות, מולדת וגיאוגרפיה ואנגלית. אפשר לחפש דרך פה, אם לדוגמה, נגיד, נכנסתי לשפה וכישורי חיים, ככה כל בעצם מקצוע מחולק לנו לפי שתי לשוניות, יש לנו לשונית אחת לפי תחומים, שיש נושאים שיש להם תחום משותף, ולשונית שנייה, כל הנושאים, כל הסרטונים, כל דפי הנושא, מאלף ותף, באותו נושא גדול שאני נמצאת בתוכו פה, במקרה הזה, לשפה וכישורי חיים. זאת האופציה השנייה. האופציה השלישית, לחפש חומר, אני מורידה את כל הדף למטה, ואני הולכת לפה, יש לי פה למטה אזור שנקרא מיוחד למורים, כל האזור הזה לקוח מכאן, מהאזור שנקרא לומדים עם ריימפופ, הוצאנו את זה בכוונה לדף הבית, כדי שיהיה קל לגשת פה לדברים מסוימים. הדף הזה, האתר הזה הוא אתר מלווה למידה למורים, אז פה יש את האפשרות האחרונה והשלישית של לחפש חומר, אני נכנסת לחיפוש על פי תוכנית הלימודים, בוחרת את התחום דעת שלי, נגיד בחרתי מדע וטכנולוגיה, בוחרת את הכיתה, בוחרת את הנושא, עושה הצלבה ורואה מה תחת הנושא שחיפשתי, אלו סרטונים ומשאבי למידה יש לי בצד כל סרטון, אז זה האפשרות השלישית, זה מבחינת חיפוש תוכן. דברים נוספים, מתחת לקטגוריות שלנו כאן, יש כאן סרטון יומי, הסרטון היומי הוא סרטון חינמי, גם אם אין לכם מנוי, אתם יכולים להיכנס אליו ולמשאבים שלו באותו יום. היום לדוגמה הוא יום הג'אז הבינלאומי, ולכן יש גישה לסרטון הזה. הסרטון הזה הוא לא סתם נמצא באותו יום, הוא סביב כל מיני אירועים במעגל השנה, ואפשר לראות את זה, את הפריסה של כל הסרטונים היומיים, אם אני יורדת פה למטה, שוב באזור המיוחד למורים, אירועים בלוח השנה, ואז אני יכולה בפריסה חודשית או שבועית, מה שנוח לכם, לראות כל יום מה הסרטון היומי ומדוע. אז היום יום הג'אז הבינלאומי, לפני שבוע שעבר היה את יום הולדתה של מלכת אנגליה אליזבת השנייה, ב-21 לרביעי ב-1926 היא נולדה, בתחילת החודש היה את יום האוטיזם הבינלאומי, ואתם יכולים גם לראות פה סרטונים של כל השבוע שהם קשורים לפסח שהיה, וככה גם לכל נושא מרכזי, אם אנחנו נמצאים לקראת לדוגמה שבוע גלישה בטוחה, שבוע השפה העברית, אם אנחנו נמצאים לקראת יום הזיכרון, יום העצמאות, יהיו כל מיני סרטונים לאורך השבוע, כמו פרוזדור לתוך נושא, וכמו שאמרתי, אתם יכולים לראות את זה כאן, את הפריסה, וכל יום שהוא נמצא הוא חינמי, אז ככה שגם אם אין לכם מנוי, יש גישה אליו. אז זה בנוגע לסרטון היומי, מתחת לסרטון היומי יש לנו שני אזורים שנקראים שמים דגש, פשוט שני נושאים שאנחנו רוצים להעלות עליהם את המודעות, אז החודש היה את פסח ואביב, זה ממש תכף ישתנה. כשאני נכנסת לתוך שמים דגש, אני יכולה לראות שיש לי כל מיני נושאים, אז אם זה פסח ואביב, אז פה בחרנו ממש נושאים בפינצטה, שהם ישרתו את ההוראה בכיתה ובכלל את למידת הנושא, ואתם יכולים לראות פה שיש כאן גם היבט רב תחומי, זאת אומרת, יש לנו את אזור המדעים, ויש לנו את הסיפור, את סיפור יציאת מצרים, בעניין של התרבות, יש לנו פה גם רקע מבחינה היסטורית, עבדות, יש לנו גם את העניין המתמטי, זאת אומרת, יש פה גם רב תחומיות, וגם יש לנו את העניין הרב גילי, זאת אומרת שיש לנו כל מיני, אנחנו יכולים ללמד כל נושא בכל מיני שכבות גיל, אז זה מבחינת הסמים דגש לנו, ושוב הוא מתחלף
בנוגע, סביב מעגל השנה, אחת לחודש, אחת לשבועיים, תלוי במה קורה ברצף האירועים. זה מבחינת האתר. עוד דבר אחרון שלא אמרתי, זה פה למטה, ליד לומדים עם BrainPop, שהוא האתר המלווה, יש לי את האתר הזה, זה נקרא BrainPop PLL. כמו שאמרתי, האתר הוקם בארצות הברית, ואנחנו ספק בינלאומי, אז יש עוד מדינות שלומדות אנגלית כשפה שנייה. אגב, אני יכולה להגיד פה שהאתר הזה, אם אני רוצה ללמד אנגלית, הוא מתחיל מרמה מאוד מאוד בסיסית, הוא מאוד הבנייתי. יש פה דמות אחרת שנקראת בן ולא תום, החמוד שלנו, וזה מאוד מאוד איטי, וברמה שנתמכת על רמה, אז גם במקום הזה של האנגלית, יש פה בהחלט מענה, החל משלבים ראשוניים. אז זה האתר ילל, ואלו הדמויות שלנו, תום ומובי עם הדמויות הראשיות המוכרות, ויש לנו גם את נטע, קרן ושירה, שהן לאט לאט נוספות לעוד ועוד סרטונים, ואת בן שנמצא פה באתר ילל. זה בגדול על האתר. עכשיו אני רוצה שניכנס יחד לתוך הסרטון שלנו של הפרעות קשב. הוא נמצא בתוך האזור, כמובן שאני יכולה לחפש אותו במלל החופשי, אני רוצה גם להיכנס איתכם שתוכלו לדעת איפה למצוא אותו, בתוך האזור של שפה וכישורי חיים. אז האזור הזה נמצא לי כאן, אני נכנסת לתוכו, תוכלו לראות פה באמת מגוון של נושאים שאפשר לדבר עליהם, בגרות, התבגרות, מה קורה לי בגוף, מה מצופה ממני כבוגר בחברה, איך אני מתמודד עם לחץ חברתי, תחושות, רגשות, היגיינה אישית. בקיצור, יש פה הרבה, מענה על הרבה מאוד דברים. ופה נמצא הסרטון שלנו על הפרעות קשב. אז שוב, כמו שאמרתי, הסרטונים שלנו הם בנויים בצורה אחידה. לצד הסרטון שלנו יש את משאבי הלמידה שנמצאים פה, וגם למעלה יש פה עוד משאב למידה. זה הדף נושא מתחת, יש לי תמצות, מה יהיה לי בתוך הסרטון, ונושאים נוספים שיכולים להיות קשורים. אז הסרטון פה, כמו שאמרתי, זה ממוצע של 5 דקות. אז אנחנו עכשיו נתחיל לצפות בו, אבל לפני הצפייה אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם לא חייבים עכשיו ממש לענות עליו בצ'אט, אם בא לכם ממש נשמח, אבל אם לא, פשוט לשמור את התשובה לעצמכם לפני הצפייה בסרטון, ואני רוצה לשאול אתכם את השאלה הזאת. האם קשה לכם להתרכז לפעמים? ומה עוזר לכם כדי להתרכז? אז זאת השאלה, ואני לא סתם שואלת אותה, אנחנו ניכנס אליה בהמשך. אם אתם רוצים עכשיו לכתוב בצ'אט, אני אשמח, ואם לא, אז אנחנו נמשיך הלאה. רק תזכרו את התשובה לשאלה הזאת ששאלתי, שוב פעם חוזרת על זה. האם קשה לכם לפעמים להתרכז? ומה עוזר לכם כשקשה לכם להתרכז? למקד ככה את הריכוז שלכם. זאת השאלה. טוב, אני מתחילה את הצפייה בסרטון. אנחנו נצפה בסרטון, אני אצור במהלך הסרטון בכמה מקומות כדי לתת ככה נקודות ודברים חשובים. וזהו, אז צפייה נעימה. עוד רגע, מובי. לתום ומובי שלום. לא מזמן הבחנו אצלי הפרעת קשב והיפראקטיביות. תוכלו לספר לי ולכל הילדים האחרים מה זה בעצם? תודה, גדי מנווה מונוסון. אני עוצרת פה בכוונה. קודם כל, הנה המכתב שלנו. מה אפשר לעשות מזה? כמורה בכיתה עם התלמידים, אני יכולה לקחת פה את המכתב עצמו ולהפנות את השאלה לכיתה. לשאול אותם, מה אתם יודעים ויכולים לספר לנו על הפרעות קשב? האם מישהו יודע? אנחנו מעודדים אצלנו בבריינפופ לעשות שאלת שאלות, גם אם זה אני מול הילד שלי בבית, אם אני צופה איתו בסרטון של בריינפופ, וגם אם זה אני בתוך הכיתה, זה מעורר אצלם את החיבור ואת הסקרנות לתוך הסרטון, ואז זה ממש ממקד אותם ומגייס אותם להקשיב. עכשיו, אני רוצה, אם עצרתי פה, להסביר על הפונקציות כאן. אני, כמו שראיתם, אני יכולה להפעיל ולעצור. אני יכולה להעלות כתוביות ולהוריד אותן כשהסרטון פועל, ויש לי פה גם גלגל שיניים. הגלגל השיניים הזה פה, החמוד שלנו, הוא כלי מאוד מאוד חשוב. אפשר להוריד את מהירות הדיבור ולעשות אותה איטית יותר, זה מאוד מאוד מסייע.
ואיכות, הכוונה היא לאיכות הגלישה. בכוונה התחלתי את הסרטון ככה במסך קטן, כי רציתי שתראו כמה חשוב ההגדלה של המסך, בטח לילד עם הפרעות קשב. אנחנו מאוד מאוד ממליצים על צפייה במסך גדול, כדי למנוע את כל המסכים האלה שיש מסביב, ואז זה בעצם הרבה יותר ממקד. אז עכשיו אנחנו נמשיך בצפייה עם מסך גדול, ותכף אני שוב פעם אעצור. בטח, גדי, אין שום בעיה. אולי כבר שמעת את ראשי התיבות של זה באנגלית, האותיות ADHD. A מייצגת את המילה attention, שפירושה קשב. D מייצגת את המילה deficit, שפירושה חוסר. D מייצגת את המילה disorder, שפירושה הפרעה. יחד הן יוצרות את הביטוי הפרעה בחוסר קשב. האות H מתייחסת להיפראקטיביות, בעברית פעלתנות יתר. יחד נוצר המונח הפרעת קשב ופעלתנות יתר. הפרעת קשב היא ברוב המקרים תורשתית. לילדים שאובחנה אצלם הפרעת קשב יש בדרך כלל קרוב משפחה עם הפרעת קשב שייתכן שלא אובחן. חשוב לזכור שלא אצל כל הילדים שמאובחנים יש בדיוק את אותם המאפיינים. שלושת המאפיינים הבולטים של מי שאובחן עם ADHD הם חוסר בקשב, תנועתיות יתר ותגובה מתוך דחף או אימפולסיביות. ילד עם הפרעת קשב עלול לחוות קשיים בזיכרון ובריכוז, ביכולת להתאפק או בהקשבה לאורך זמן. לעתים הוא יחוש צורך לנוע או לגעת בדברים. בכל מקרה, זה לא משנה כמה הילד ירצה וישתדל, זה לרוב לא בשליטה שלו. נכון, גם אני למשל לפעמים מוצא את עצמי קצת מעופף בזמן השיעור, אבל ילדים שיש להם הפרעת קשב פשוט לא יכולים להתרכז במשך שיעור שלם. אני עוצרת פה, ושוב פעם אני נותן את המקום הזה של שאלות את הילדים שצופים בסרטון. לעצור במקום הזה ולשאול אותם, איך הפרעת קשב ופעלתנות יתר מפריעה במהלך היום-יום? כי הרי נתנו פה דוגמאות והראו בדיוק איך זה מפריע. והשאלה הזאת היא בודקת את ההבנה שלהם, כי היה פה באמת הסבר ודוגמאות, והיא מעוררת דיון בכיתה, וככה היא בעצם מעודדת את ההבנה של הנושא. אני ממשיכה. ולא רק בשיעור אחד או ביום אחד, זה קורה להם רוב הזמן. וכשמישהו ממהר להגיב או לא שולט בתגובות שלו, זה אומר שהוא לא מצליח לעכב את התגובה שלו. כמו למשל, לצעוק תשובות בכיתה בלי לקבל רשות דיבור, או לפני ששמעו את כל השאלה, או לזרוק כדור למישהו לפני שהוא מוכן. אם אתם מכירים מישהו עם ADHD, בטח שמתם לב שזה נראה כאילו יש לו או לה עודף מרץ. עד כדי כך שקשה לו לשבת במקום אחד, והוא רוב הזמן חסר מנוחה. זו היפראקטיביות, תנועתיות יתר. והאמת שהיא דווקא עוזרת להם להתרכז. יש עוד מאפיינים, למשל כשמישהו חולם הרבה בהקיץ, מאחר, מתקשה לחכות לתורו, שוכח דברים כל הזמן, או מתקשה להתארגן. כן, זה נכון. לכולנו יש קשיים כאלה מדי פעם, אבל ילדים שיש להם הפרעת קשב צריכים להתמודד עם הקשיים האלה כל הזמן. הרבה אנשים חושבים שילדים עם היפראקטיביות הם ילדים שפשוט אוהבים לעשות צרות. וזה ממש לא נכון. לרוב הם משתדלים מאוד להתנהג כמו שאר הילדים. אפילו מתאמצים יותר מכל אחד אחר. רק שבשבילם זה ממש אתגר רציני. וזה גם מאוד מעייף. הפרעת קשב לא קיימת רק בילדות. הרבה מבוגרים עם תופעות אלה הם אנשים עם מחשבה יצירתית במיוחד. יש היסטוריונים שסבורים שלאומן לאונרדו דה וינצ'י, לממציא תומאס אדיסון ולחוקר אלברט איינשטיין הייתה הפרעת קשב. הנה פה דמויות משמעותיות שגורמות לילד שאולי הוא עם הפרעת קשב, הוא אולי הוא מתבייש לשתף דמויות שהגיעו למקומות מאוד גדולים, ואין מי שלא מכיר אותם, ובמקום הזה הם יכולים לחוש גאווה ולהתחבר לשאיפה הזאת. זאת אומרת, תראו איך ההפרעת קשב היא לא שמה לנו מחסום
להגיע לאיזשהו יעד, תראו לאיזה יעד הם הגיעו וכמה הם היו גדולים. זאת אומרת, אתם מסוגלים להכל, וזה גורם להם לחוש גאווה. אז רציתי לעצור גם על המקום הזה, בואו נמשיך לצפות. מי שיכול לתת הבחנה של הפרעת קשב הוא רופא מומחה. מחקרים מראים שיש לזה קשר לרמה של חומרים כימיים מסוימים במוח, וטיפולים שונים יכולים לעזור לילדים עם הפרעת קשב להתמודד טוב יותר. היום כבר יש מספר תרופות שמתאימות לטיפול בהפרעת קשב. המוכרת ביותר היא ריטלין, אבל יש עוד כמה אחרות. שימו לב שלמעלה גם לאורך כל הסרטון היה בעצם מה שאנחנו קוראים לו מושג צו. הוא נמצא לאורך הסרטון ויש תמיד עצירה כזאת והסבר של המושג הזה. וזה דברים שעוזרים לנו להטמיע את המושג, ללמוד אותו ולהבהיר אותו כדי שהוא יהיה מאוד מובן. ואפשר סביב זה בכלל לעשות עבודה בכיתה, לכתוב את המושגים הצפים ולכתוב מה המשמעות, מה הבנו מתוך הסרטון, ולאחר מכן לבדוק את זה, האם מה שהבנו מהסרטון הוא בעצם ההגדרה המילונית או מה שכתוב לי בספרי הלימוד. וזה עוד משהו שיש לאורך כל הסרטונים שלנו שעוזר ככה להבין את הנושא המדובר. ילדים רבים שיש להם הפרעת קשב נוטלים את התרופה בכל יום, והיא עוזרת להם לתפקד בבית, בלימודים ובהפסקות. אבל בתקשורת אפשר לקרוא מדי פעם על מחלוקות בהקשר הזה. יש הטוענים שלתרופות האלה יש תופעות לוואי והן אינן הכרחיות. חוקרים חושבים ששילוב של תרופות ושל גישה מכילה מצד הורים, מורים, רופאים וחברים מאפשר ללמד ילדים איך לתפקד טוב יותר ולשלוט טוב יותר בקשב ובתגובות שלהם. תמיכה, הבנה וקבלה יכולות לתת את העזרה החשובה ביותר. ילדים שאובחנו עם הפרעת קשב מתמודדים עם הקשיים גם בגיל מבוגר יותר. כשמתבגרים, יש אנשים שמפתחים דרכים לחיות עם ההפרעה בצורה טובה יותר, ויש כאלה שהתסמינים מתמתנים אצלם. אז זה היה סרטון, 5 דקות של הסבר, ואני רוצה לחזור ככה בעצם כדי להסביר פה על המשאבי למידה שלנו ועל מערך השיעור המקסים שלנו שעשינו בשיתוף עם קווים ומחשבות. שאלתי אתכם שאלה בהתחלה, אז מי ששמר את התשובה בלב יכול עכשיו להתחבר לתוך המקום הזה. לחצתי פה על משאב שנקרא נקודות עצירה והמלצות לצפייה. הדבר הזה שולח אותנו לתוך האתר המלווה, כפי שאמרתי, לומדים עם בריינפופ, שבתוכו יש את הנקודות עצירה הללו. השאלה ששאלתי אתכם בהתחלה היא לקוחה מפה. אני שאלתי אתכם האם קשה לכם להתרכז, לפעמים להתרכז, ומה עוזר לכם כדי להתרכז. פה שואלים ספציפית על לימודים, אבל באופן כללי, בן אדם, כמו שתום ומובי אמרו, גם כשהוא עם הפרעות קשב, גם במהלך היום-יום, קשה לו להתרכז בכל מיני דברים. ולמה שאלתי את השאלה הזאת? כדי שתרגישו איך השאלות לדיון לפני הצפייה בעצם מחברים אתכם לתוך הנושא, גם אם אקטיבית לא עניתם לי על זה בתוך הצ'אט, או כן עניתם ולא ראיתי, רק שאלת שאלה הזאת חיברה אתכם לתוך הנושא, וזה עושה אימפקט מאוד מאוד חשוב במהלך הלמידה בכיתה, כשאני שואלת את התלמידים לפני הצפייה. הנקודות הצירה והמלצות הצפייה זה כמו מיני מערך שיעור, זה ממש נותן לי שאלות, כמו שאמרתי, לדיון לפני הצפייה, במהלך הצפייה עם תזמונים, איפה לעצור ומה לשאול, ושאלות לסיכום לאחר הצפייה. הרבה פעמים יש טיפ למורה, לא תמיד, אז פה הנה גם עצרו על התמונה של הדמויות הידועות, ויש פה כל מיני דברים שאפשר לשאול לסיכום, מה אפשר לעשות כדי לסייע למי שיש לו הפרעות קשב. זאת אומרת, זה עוזר גם למהלך הלמידה וגם לשלוח אותם בסופו של דבר עם איזושהי משימת סיום. והמשאב של נקודות עצירה והמלצות הצפייה. המשאב הנוסף שיש לנו כאן, והוא בדרך כלל המוכר שלנו, זה החידון. החידון זה 10 שאלות אמריקאיות שמבוססות על הסרטון. אם צפיתי בסרטון והקשבתי לו, אני צריכה לדעת איך לענות על זה. יש לנו כמה אפשרויות לענות על החידון הזה. האפשרות הכי מוכרת שלנו היא משוב מיידי, זה נראה בצורה הזאת. כמובן, כשאני עושה את זה בכיתה או שאני עושה את זה עם תלמיד, עדיף להגדיל את זה על המסך כדי שזה יהיה על כל המסך וזה ימנע ככה משיחים. אז יש לי פה שאלה, אחר כך יש לי את התשובות, א', ב', ג', ד', אני עונה על התשובה, אם היא נכונה, מובי קופץ,
אם התשובה אינה נכונה, אז יש לי פס. זה השאלות שלנו. מה אפשר לעשות עם זה מעבר ללענות ככה במליאה מול מסך גדול? אפשר לתבלן את זה, להוסיף לתלמידים עוד עניין, לחלק אותם לקבוצות, לתת להם שלטים אפילו שא', ב', ג', ד', ולתת להם להרים את התשובה הנכונה. אפשר לעשות למידה בתנועה, שזה מאוד מאוד עוזר, לתלות את התשובות א', ב', ג', ד', ברחבי הכיתה, ליד הדלת, ליד החלון, ליד הלוח, ולהגיד להם מי שחושב שהתשובה היא א', לרוץ לתשובה הנכונה, וזה ממש מגניב אותם, ועושה להם טוב, ומפעיל את הגוף וגם את החשיבה. אז זה אפשרות ככה להוסיף לזה פלפל לחידון. בסוף כשעונים על כל התשובות נכון, אז מובי רוקד, זה ממש נחמד. יש אפשרות גם רק של תוצאה בסיום, כך שאם אני עונה לשאלות, נראה בצורה הזאת, ואני לא מקבלת תשובה מיידית, אני מקבלת רק בסוף השאלון, בסוף העשר שאלות אמריקאיות, ואז מראה לי איכן צדקתי ואת הטעויות שלי, ואיכן ששגיתי זה גם מראה לי את התשובה הנכונה בהתאם לשאלה. אז זה תוצאה בסיום, גם את זה כמובן אפשר לעשות במליאה, ויש פורמט מודפס, כיתות היום הן מטרוגניות, יכול להיות שגם לי כמורה כרגע לא מתאים לעשות את זה בצורות האחרות, וכן מתאים לי לעשות את זה בפורמט מודפס, להדפיס להם דף, לעבוד עם הדף, אז זה אפשרות נוספת שתדעו שזה קיים, אז זה החידון. שאלות ותשובות, זה שאלות ותשובות שבעצם עושות הרחבה של הנושא המדובר בסרטון, זאת אומרת, להבדיל מהחידון שצפיתי בסרטון ואני אדע לה סרטון, יש לי, אם אפשר רק לחבות את המיקרופון, אז יש לי כאן שאלות, וכשאני לוחצת על השאלה, נפתחת לי תשובה, תשובה מתומצתת, מה ניתן לעשות עם השאלות הללו, אפשר לקחת שאלה ולתת לכל קבוצה לעבוד סביב השאלה הזאת, למצוא מענה לשאלה, אפשר להרחיב את הנושא במליאה, אפשר לתת לתלמיד מתקדם שרוצה ככה שאלות המשך, היו מורים ששיתפו אותי שהם לקחו את השאלות והתשובות, הדפיסו את זה ועשו את זה בלוח פעיל בכיתה, מנוילן, ואז התלמידים יכלו לשבת ולקרוא עם עוד חומרים כמובן, ואפשר ממש להשתמש בזה ככה, כרצונכם, שוב יש פה כלי, אתם יודעים מי הכיתה שלכם, מי התלמידים שלכם, מה מתאים, מה לא מתאים, ואפשר לעשות עם זה הרבה מאוד עבודה, גם באופן קבוצתי וגם באופן פרטני. ומערך השיעור המדהים שלנו, אז יש פה באמת את כל מה שצריך בתוך מערך שיעור, נושא, רצף, רציונל, מטרות, כל המיומנויות, החלקים של השיעור, התזמונים, פתיחה, גוף, סיום. יש פה המלצה כרגע לכיתה ה', זה לא בהכרח אומר שהדבר הזה מתאים רק לכיתה ה', זאת אומרת יש פה המלצה, אבל אפשר לקחת את מערך השיעור ולעשות התאמה לכיתה שלי, למה מתאים לה, מה לא מתאים לה, יכול להיות שאני גם בכיתה A ולא יתאים לי בדיוק כל מה שכתוב פה, אז אפשר לעשות התאמות משלכם על גבי ההמלצות שכתובות כאן. אז במהלך השיעור הזה יש פה בעצם פתיחה, שיש פה סיפור שהוא מצורף, ובסיפור יש את יניב שמגיע למסיבת יום הולדת והוא משתולל שם והורס את המסיבה, ושואלים את התלמידים מה אתם מרגישים כלפי יניב? הילד שבא והרס את המסיבה, ומעוררים אצלם את התחושות ואת המחשבות, ובגוף השיעור בעצם שואלים פה, נותנים משימה לתלמידים, לכתוב את סיפור יום ההולדת מנקודת מבטו של יניב, מה הוא עשה, מה הוא הרגיש כשהוא נכנס למסיבה, הוא אמר לילדת יום ההולדת בעקבות ההתנהגות שלו, מה הוא הרגיש שהוא ראה אותה בוכה, זאת אומרת, יש פה ממש ממש מהלך של קודם כל מזווית ראייה, של הסביבה, ואז מתוך המקום הפנימי של יניב, וזה מן הסתם מעורר מודעות וגם עושה חיבור לתוך הנושא הזה, ובטח ובטח גורם להבנת הנושא. והרבה פעמים מתוך מערכי השיעור שלנו יש דבר שנקרא משאבים נוספים. חשוב לי לציין שהאזור של המשאבים נוספים, אם הוא נמצא במערך השיעור, הדבר שמצורף כאן הוא ספציפית לתוך מערך השיעור הזה, אוקיי? אז פה יש לי סיפור על הפרעת קשב שמלווה לי את מערך השיעור, כמו שראינו, סיפור על יום הולדת ויניב, ובמקום אחר יהיה לי דף עבודה, בנושא אחר, והדפים הללו שנמצאים במשאבים הנוספים נמצאים רק בתוך מערך השיעור,
ספציפי, אז ותדעו שזה נמצא כאן וקליק אחד יורד למחשב. זה מערך השיעור. בנוסף יש לנו עוד משאב שנקרא ציר זמן, הוא פשוט נותן לי ככה ראייה היסטורית על הנושא שאני מדברת עליו, גם אותו ניתן להדפיס ואפשר לעשות סביבו הרבה מאוד עבודה. אפשר להגיד לתלמידים, תיצאו לחקר רשת, חפשו עוד נקודות שלא כתובות כאן סביב הנושא שאני לומדת עכשיו, שאני מלמדת עכשיו, וציינו את הנקודות הנוספות שלמדתם בחקר העצמאי על ציר הזמן, הנקודות הנוספות שלא כתובות כאן, ואפשר להוסיף הרבה ולעשות מזה הרבה מאוד למידה. אז זה מבחינת משאבי הלמידה. אז אני מסכמת פה את הסרטון. הסרטון פה נתן מענה על כל מיני דברים מאוד מאוד חשובים. קודם כל הוא נתן את המענה על מי מאבחן, מה התרופות שמסייעות, מה עוד יכול לעזור לילד שמאובחן מבחינת הסביבה שלו, העוטפת, המעגל שסביבו, חברים, מורים וכן הלאה. וגם ניתנו פה הרבה מאוד דוגמאות על איך ילד עם הפרעת קשב מרגיש, איזה דברים יש לו שליטה, אילו דברים אין לו שליטה. הרבה מאוד פעמים רואים, אני הולכת עם הילדים שלי לגן שעשועים, ורואה שם כל מיני ילדים, כל מיני התנהגויות, לא דווקא בהכרח יש להם הפרעת קשב, אבל המודעות הזאת לילד שיש לו עוד משהו, המיוחדות שלו, ולהיות ככה רגישים לנושא, ולקבל את זה בהבנה שהיא לא תמיד כל כך פשוטה לילדים אחרים. במקום הזה יש כאן גם את להיכנס לתוך הנעליים שלהם, גם תוך מערך השיעור, וגם דרך הסרטון בעצם להבין מה קורה להם אם ילד באימפולסיביות מגיב וזורק אליי כדור וזה היה בדיוק בדקה הלא נכונה אבל הוא לא שלט על זה כי זה קרה באותה שנייה. אז יש פה דוגמה אחת מיני רבות לדברים שקורים בלי לשים לב על ידי הילד שיש לו את האימפולסיביות הזאת, וזה דברים שהם לא טריוויאליים להבנה של ילדים אחרים, ובמקום הזה אנחנו שמים את זה במוקד, ואז זה באמת מעורר את המודעות וגורם לרגישות של הסביבה, להבנה של זה. הדברים שלפעמים לילדים אחרים הם לא סלחנים. אז זה מהבחינה הזאת של הסרטון. עברנו פה בעצם על כל האתר, ראינו איך האנימציה בעצם המוחשית הזאת גורמת להבנת הנושא. ראינו את האפשרויות בעצם הפונקציונליות, גם של משאבי הלמידה וגם של האתר התומך שלנו, וגם את האפשרות הפשוטה פה של הורדת מהירות הדיבור שהיא מאוד מאוד מסייעת. וזהו, זה בגדול הסרטון והאתר שלנו. מאוד שמחה. יופי, ולפני שאנחנו נעצור, רגע, לקבות בבקשה מיקרופונים, תודה. זה מתגבר? לקבות בבקשה מיקרופונים, ודאר תעזרי לנו פה, תודה. אני, לפני שאנחנו נעבור לשאלות והתשובות, אני רק רוצה לומר כמה דברים. יש הרבה מאוד פעילויות לאורך חודש המודעות. אחת מהן תהיה כבר בשבוע הבא, היא סדנה כתיבה מאוד מיוחדת עם הסופרת מרסל מוסרי, 30 בני נוער, בני 11 עד 16, שיגיעו לסדנה פרונטלית במשרדי העמותה, שזה מול בית חולים אסף הרופא, מרכז שמיר, לסדנה של שעה וחצי, זה חוויה משוגעת, שוב הכל חינמי, הכל לטובת חבר'ה עם הפרעת קשב, ואתם מוזמנים להירשם, יש בסך הכל 30 מקומות, כמו שאתם יודעים, בחודש המודעות אנחנו לא עושים כל חודש, כל שבוע מפגש זום, אבל ב-15 לחמישי כן יתקיים פה מפגש זום שהוא לא יוקלט. השחקנית חלי גולדנברג תדבר על איך הפוטנציאל שלה והיא למדו באותה כיתה, על בעצם המקום שלה כתלמידה. מעבר לזה, קפה גן סיפור ביום רביעי הבא, בנס ציונה, פתיחה מחודשת שאנחנו נעשה שם, דיזינגוף סנטר אמרתי כבר ב-22 לחודש, וב-29 חודש המודעות, הוועידה השנתית להפרעת קשב. אז והנה לכם, אני ממליצה בחום, וכל מורה, הנה אני מכריזה פה, שכל מורה שתעביר שיעור, את שיעור ה-ADHD, תקבל פרס קטן מאיתנו, ואתם מוזמנות לצלם את זה, לכתוב לנו על זה, אנחנו נפרסם את זה,
ואנחנו כמובן נשלח לכם את הפרס. אז כבר אני פתחתי את התחרות ברגע זה, אנחנו נמשיך ונקדם אותה במהלך כל חודש המודעות. ממש חשוב לנו שתעקבו אחרינו, תהיו חלק, תראו את הדברים שקורים, כי כל דבר כזה זה בעצם כלים על מנת לעזור לכם להתמודד כהורים, כמבוגרים, כמורים, כאנשים עם, להתמודד עם הפרעת קשב. וטל, תודה, הייתה הרצאה מרתקת, מסודרת, כמו שאנשים עם הפרעת קשב צריכים, ובואי אנחנו נראה מה יש לנו בצ'אט, בצ'אט שלנו. אוקיי, אז בצ'אט שלנו, אני מנסה וגם ניסיתי לפני חודש להירשם, הילדה שלי בגן ולא בבית ספר, ניסיתי להירשם ואומר לי שההזדמנות נכשלה, בגלל זה ביקשתי ממך בעצם להסביר. אז אורטל, אני רוצה להבין אם באמת קיבלת את התשובה, אם זה בסדר. שאלה, האם האתר הוא בתשלום? למי הוא מיועד? לאנשי חינוך או אנשים פרטיים? האתר הוא בתשלום, הוא מיועד גם וגם. זאת אומרת, יש לנו הרבה מאוד הורים שעושים מנויים פרטיים, אפשר לעשות את זה ממש דרך האתר באמצעות האתר, לעשות מנוי חודשי, פרטי, משפחתי. אני כן אגיד שאם אתה, אם מי ששאל הוא מורה, בתוך ה... אוקיי, יש פה הרבה שאלות שקופצות, הן קצת מוציאות אותי מריכוז, אז אני אוריד את זה. בתוך ה... אז שוב, מי שמורה, הוא לא יכול להשתמש בתוך, במנוי פרטי שלו בבית ספר, זה לא אפשרי. בתוך הבתי ספר יש לכם כל שנה אפשרות להיכנס, לרכוש תוכן דיגיטלי. אנחנו חלק מהתוכן הדיגיטלי, מאושרים על ידי משרד החינוך, וכשבית ספר בוחר בנו, שבאמת זה אחוז מאוד מאוד גדול מהארץ שמשתמש ורוכש בו. וזאת ההמלצה דרך אגב, זאת ההמלצה. ההמלצה היא שאו שאתה בצוות בית הספר ותגיד, אני חשוב לי כצוות הוראה שלבית ספר שלנו יהיה מנוי, או שכוועד הורים של בית ספר שאתם יכולים להמליץ שזה יהיה, המחירים הם לא בשמיים, אם אני זוכרת נכון, מאוד מונגש, מוכר גם על ידי הגפן, אם אני לא טועה, נכון? אתם מאושרים על ידי גפן. אנחנו מאושרים על ידי גפן, כן, בוודאי. אנחנו נמצאים בתוך גפן, בשתי אופציות, אז אפשר לקחת אותנו גם מתקציב כזה, גם מתקציב כזה, שוב, כל שנה יש את האפשרות בחירה הזאת. אז זה גם באופן פרטי וגם דרך בית הספר. באמת, באמת בארץ יש המון המון בתי ספר שיש להם, יכול להיות שאני הורה ואני לא יודע שיש את זה לילד שלי בכלל, באופן שיש לו גישה. אז אני אגיד מה שאני אומרת תמיד, לשאול, ללכת למורה, ללכת למנהל בית ספר, ללכת לרכז את, איך זה נקרא, חברה חברתית, ופשוט לשאול, פשוט לשאול, ולפעמים אתם מגלים דברים שאתם לא ידעתם עליהם. מהו טווח הגילאים שהאתר מתאים להם? אז בגדול אנחנו מוגדרים כמותאמים מכיתה א' עד כיתה ט', זאת אומרת מיסודי עד חטיבות ביניים. כן, יש כאלו שמתחת ומעל משתמשים בנו ורוכשים גנים, תיכון, מכללות שעושות מכינה, מכללות להוראה, אוניברסיטאות, זאת אומרת אנחנו נמצאים בהרבה מאוד מקומות. אוקיי, חני כותבת, אני מאמנת קשב ומעוניינת לברך יכולה להתחבר לתוכן העוסק בהפרעת קשב. אני לא זקוקה לכל תכני האתר, אלא מעוניינת רק בגישה. אז כמו שאמרנו, יהיה בחודש מאי, חודש המודעות, הכניסה תהיה חינמית לשיעור, לתוכן של ה-ADHD. למעשה לא תצטרכו לבצע הזדהות, פשוט האתר, הסרטון הזה והמשאבים שלו יהיו חינמים כל החודש. האם הילד שמסבירים לו מה יש לו עשוי לנצל זאת כדי להציג התנהגות שלכאורה אין לו אחריות או שליטה? אני אקח את השאלה הזאת או שאת רוצה לענות? אני יכולה לענות עליה, אני חושבת שזה תלוי ילד, זאת אומרת, כל ילד יכול לקחת איזה משהו ולנצל אותו במרכאות. השאלה היא איך אני מנגישה לו את ה... אם אני אימא שלו בריאה הזאת, בכובע הזה של אימא, אם הילד שלי יש לו משהו מיוחד, הוא לוקח משהו, הוא משתמש בו
כניצול, במרכאות, אז אני יכולה להסב את תשומת ליבו ולהגיד לו, תקשיב, חמוד, יש ככה ויש ככה, וזה מסביר הרבה מאוד דברים, אבל יש לך גם הרבה מאוד שליטה על כל מיני דברים שקורים. מקווה שעניתי על זה, אבל איריס, אם את רוצה לחזק. כן, לא, אני חושבת שמה שאת אמרת, יש פה כל דבר, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שילדים ינצלו אוכל מסוים, או בעיה מסוימת, או מחלה מסוימת. זה תלוי איך אנחנו מסבירים, איך אנחנו מנגישים את המידע, כמה כוח אנחנו נותנים לילד להתמודד עם הקושי שלו. אני חושבת בכלל שידע זה כוח, ומצד אחד הוא יכול לעשות בזה אולי באמת איזשהו שימוש, אבל לא לאורך זמן, הוא גם לא יעשה בזה שימוש לרעה, אם אנחנו נחזק אותו, ואם נסביר לו, ואם הדברים יראו אחרת. חני, אם את רוצה, מעבר לחודש הזה, אז את מוזמנת לעשות לעצמך מנוי, מאמנת להפרעת קשב, מקבלת כסף על האימון שלך, תרכשי את המנוי. אפס אחוז אשמה, מישהי בשם נורית כתבה, אפס אחוז אשמה, 100% אחריות. אולי על מי הנושא כתב? שדיברנו לפני כן. לא יודעת. הסרטון הידידותי מזמין ומסביר, השאלה היא איך מסבירים הפרעת קשב למתבגר בן 17. הסרטון מקסים, אך הוא ימצא אותו כילדותי. אני מסכימה, ולכן מה שאנחנו עשינו, אנחנו בעצם יצרנו תוכן נוסף, שאנחנו במהלך חודש המודעות אנחנו נחלק אותו למורים בשכבות הגיל היותר בוגרות, כדי להעביר את זה לתלמידי חטיבת ביניים ותיכונים. מוזמנת ליצור קשר דרך ייצרו קשר של העמותה באתר או בהודעות האישיות בפייסבוק, ואנחנו נעביר במהלך חודש זה, שוב, אנחנו נעביר את התכנים האלה, גם הם יהיו פתוחים חינמים ועוד. אני יכולה להגיד משהו באופן כללי על ילדים שבתיכון שמשתמשים באתר שלנו, לא רק ספציפית לסרטון של... כי זה אנימציה וזה לא דבר שהוא לא עולה. אני יכולה להגיד מהניסיון האישי שלי שאני חיה באיזשהו קיבוץ וראיתי כמה חבר'ה שהלכו לעשות שעות ברפת. הם הבינו שאני עובדת בבריינפופ, הם נורא נורא התלהבו ואמרו לי, וואי, טל, את לא מאמינה. איך הסרטונים שלכם בהיסטוריה סידרו לי את הלמידה לבגרות, ואני מקווה שזה עונה לשאלה בעניין של הילדותי, לא ילדותי, כי התוכן שמועבר הוא מאוד מאוד גבוה, והוא מאוד ברמה כזאת שמסביר איזשהו נושא בצורה מובנת, ומשתמשים בזה באמת בדווח מאוד מאוד רחב של גילאים. יכול מאוד להיות שאם תבחרי להראות לילד שלך רק את המקטע שבתוך התוכן ומתאים לו, ולא את הפתיח ולא את הסיום, זה יראה לו פחות ילדותי, והרבה מאוד יש גם איזושהי תחושה מאוד מאוד נעימה שאנחנו מכירים איזשהו נושא ואנחנו מתחברים אליו. בסדר, אני מאוד מסכימה עם טל, אבל אם חשוב לך לקבל גם כאימא את התוכן כדי להעביר, אבל זה שיעור פשוט, אנחנו מנגישים את זה כמידע למורים, על מנת שהם יוכלו, או הם, או תלמידים, יעבירו בחטיבות ביניים ותיכונים. בשנה שעברה עשינו את זה יחד עם מועצת תלמידים ארצית, השנה קצת יש קושי לאור כל מה שקורה בתוך מערכת החינוך, אבל אז אנחנו פשוט מבקשים ממורים או הורים שרוצים להעביר שיעור, אז תפני אלינו ואני אשמח, אנחנו נשמח להעביר לך את זה. אין שאלות נוספות, אני ממש מודה לך, אלא אם כן יש מהקהל שאלה שאתם רוצים לענות ולבקש איזושהי עזרה, שאלה שלא קשורה לברנד פופ, שאלות בכלל, זה הזמן, זה המקום, זה הרגע, ואם לא אנחנו ניפרד ואני אאחל לכולנו ימים שקטים יותר, בטוחים יותר, ואמן אמן אמן שכל משאלות הלב שלנו יתגשמו. תודה טל על שיתוף הפעולה, תמיד עונג צרוף, תשלחו לנו את הכישורים, אנחנו נתחיל כבר להפיץ את זה ממחר, וחבר'ה, תעקבו אחרי הפרסום של העמותה, הולך להיות חודש מאוד מאוד מעניין, מרתק, שכל הזמן חטופים ככה בלב שלנו ומה שקורה פה. אבל אנחנו פה, אנחנו מאמינים שצריך לעשות את כל מה שאפשר לעשות, על מנת לשמור על שגרה, על רוטינות, על מנת לשמור על הבריאות הנפשית שלכם. תודה ולילה טוב.